בוקר בנעימים, בוקר בנעימים, בוקר בנעימים. רמזי, למה אתה מסדר את השיער? ליורגה היה רעיון פנטסטי. להזמין את כוכבה קופרת רושמת לסטברי, הסניף הקטן שלנו בכפר סבבה. כפר סבא. זה מה שאמרתי, כפר סבבה. והגיעו הרבה אנשים לאספה? חושש אני שלא. למה? אני אסביר יותר טוב. לדוגמה, בשנת 2018, או מהזמן שאני פה. חלאס, תפסיקו לחפור. בגללכם אף אחד לא בא לאספה. אני כבר עשיתי נאום היום, אני לא אצליח להירדם. קרלוס נשבר. אוי, המטאטא האהוב עליי! למה אלוקים לוקח את הטובים ביותר? תסתכל לאן שאתה הולך, דגנרט! מה זה הדבר הזה? מי השאיר את זה פה? שילמתי על המכנסיים האלה ממיטב כספי, אמא שלי תהרוג אותי. מה ממיטב כספך? לקחת את זה מעבודות ומציאות לפני 3 שנים. זה בכלל המכנסיים של עדיה בת 2, על מי אתה עובד? הלו, אימוש? מה אתה רוצה? למה אתה מתקשר אליי בזמן בית ספר? מספיק אני צריכה לסבול לך אחרי. אל תכעסי, בטעות תתלכלכו לי המכנסיים. ידעתי שלא יוצא ממך כלום. עד שאתה מוצא משהו בעבודות ומציאות, אתה הורס אותו? תוריד את המכנסיים ותנקה מיד. אני לא מוצאת לך מכנסיים חדשים. בסדר, אני אוריד אותם ואציל אותם. זה מה שקרה. רוזי, רק הלכתי לקחת דוח שלי, מה אתה עושה? די, נילוס, סוף, נמאס לי. אני מוציאה אתכן מכאן ולוקחת אתכן ורושמת אתכן לאנתרופוסופי. לא, אמא, אנחנו רוצות להישאר בסדברי. לא בא בחשבון. מה אתן כבר לומדות כאן? אנחנו לומדות על החיים האמיתיים ואנחנו אוהבות את הבית ספר הזה. די, אמא! אתה לא מוריד את המכנסיים האלה, מספיק הגופייה הזאת שלך כבר עשתה לי טראומה. יש פה ילדים קטנים, אתה תצלק אותם לכל החיים. ומי ישלם להם על טיפול פסיכולוגי? אתה? למה אפשר לשלם? אמא שלי אמרה לי להוריד. אני תובעת אותך. על מה? חוק תכנים, ביטחון רגשי ופיזי, אלימות, כבוד הדדי, חוק עדיין, מרחב אישי. זהו, נגמרו לכם החוקים? פרינציפ, אני מוריד את המכנסיים. פרינציפ? זוז מפה, אני אראה לך מה זה פרינציפ, אתה אומר לי. מה את עושה? רגע, גייז, סנטר, נשימות, סטופ, כיבוי, אישור. צ'יבוטרו, תגיע דחוף לאספה, קוד פרינציפ, צ'יבוטרו. שלך. אם עוד פעם אחת אתה מקבל השעיה, אני זורקת אותך מהבית. גברת טיטינסקי, אל דאגה, אף אחד לא מדבר על השעיה. אני אתבעת שתיים והווזב המושלם שלנו. יטפל בהכל. אז מה זה בעצם וזאפ? זה ראשי תיבות של ועדת זיבולי השכל. ומה זה הפי? פרינציפ. וזאב זה ראשי תיבות של ועדת זכויות הפרט. נו, הבית משפט פה של הבית ספר. מה שאני מתכוון זה אומר זה שמשעמם פה כמו גיהנום. גיהנום זה לא מילה. נו, רק אז מה המילה? גהנום? בול. זה גהנום זה. זה מה שקרה. שקט כולם. מה קרה? איפה הקטטה? הכל בסדר, צ'יבוטרו. לך תנוח. מתחילים וזאפ, דיבור בהצבעה בלבד, למרות שאני יודעת שכולכם תתפרצו. אז ניסים, תהיה אתה על האזהרות. ידבע, תעשה את זה אתה. מותק, אני עושה כבר סבב דיבור, אני לא יכול גם וגם, זה מעמיס אותי מערכת. שנקיל, לא הבאנו כלום, תשים תרגום אחרי זה.
גבייה מספר 4322. שירה טובה, טטיטינסקי וכוכבה. כוכבה המהממת, אני מבקשת. נעל זופקום, אני מתחיל עם האזהרות. תנ"ך טרום. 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 טרום, טרום, טרום אזהרה. אמנון טטינסקי התכוון לפשוט את מכנסיו, מה שגרם לאדם לאבד הכרה. טוב, מה זה המילים הפלצניות האלה? אתם יודעים מי כתב את זה? שירה. Tak רשמתי. נו, tak רשמתי. נו, tak אם רשמתי, tak רשמתי. למה רשמתי זה עד זה למעלה? מוריד זה עד זה. אם רשמתי, tak רשמתי. נו, tak מדבר. גועל נפש. בושה וחרפה. אמנון, תסביר את הצד שלך. אני הקורבן בסיפור הזה. אני רק רציתי להציל את מכנסיי שקניתי במיטב כספי. מה? איזה מיטב כספך? מה אתם נותנים לו לבלבל את המוח? תקשיבי ותקשיבי טוב, יא חתיכת. ביפ. אני אראה לך מאיפה. ביפ. אתה יכול להיכנס לי לבן. ביפ. יא בן של 1000 ממוטות. מה התפקיד שלך פה? אני בצוות. ומה אתה עושה? נותן אמון. הבזק לא כל כך עובד, אה? נו, מה אתה רוצה? ומי אתה? אני פרנקו. בתקופת ניסיון פה. כמה זמן? שנה בערך. הרבה זמן. טוב, חפרתם לנו בשכל. יש גמר ליגת האלופות. תכתוב המשך בפרק הבא ותשחרר אותנו, יאללה. בבית ספר רגיל ילדים אומרים, נו, למה אין חופש? אבל בסדברי שיש חופש, אני עצוב. יש לי פה את החופש שנותן לי לעשות מה שאני אוהבת, ואני נגיד אוהבת לדבר עם אנשי הצוות ועם הילדים הגדולים שלומדים פה. אני אוהבת את החופש לעשות מה שאני אוהב, לדוגמה אני אוהבת את הטבע. אני משחקת עם חברות וכיף לי, לא צריכים עכשיו לעשות שיעורים וזה. אני גם משחקת, אנחנו התחלנו השנה להיות באמנות ואנחנו מציירות הרבה ציורים על קנבסים ועל כפות. למדתי לנגן בתופים. זה גם אני. להיות עם חברים, גם שהמבוגרים נגיד, הם כאילו סוג של ילדים. המבוגרים הם סוג של חברים. אני משחק פה כדורגל כמה שאני רוצה, ונותק. זה חשוב ליהנות. אבא שלי פעם אמר לי על הבית ספר הזה, שמי שעובר את הבית ספר הזה יכול לעבור כל דבר בחיים. אתה יכול להציע נושאים שמעניינים אותך לאסף, אה? אני למשל הצעתי שנלך לבקר ביד ושם. אם אתה רוצה להתחיל בתחום המשחק מגיל צעיר, אתה יכול מעכשיו, כי לדוגמה, יש פה את קבוצת הבמה, שזה יכול לעזור הרבה. אז מה את אומרת? כיף פה. מה היית ממליצה להורים ששולחים את הילדה שלהם לסדברי? לשחרר ולסמוך על הילד שלך, כי מתוך האמון הוא ידע מה טוב בשבילו ומה הוא רוצה לעשות. לדוגמה, אני הכרתי פה את אולם היוגה, והיום אני יודעת שאני רוצה שזה יהיה תמיד חלק מהחיים שלי. לא ידעתי שאני אוהבת לצייר, ופה גיליתי שאני גם אוהבת וגם מאוד טובה בזה. אני לומד לעשות את הבחירות שלי לבד, כי בחיים האמיתיים לא מחליטים בשבילך, אתה צריך להחליט לבד. בשבילי זה כזה הבית ספר המושלם, כי יש לי פה חופש ללמוד על עצמי וללמוד מה אני אוהבת ומה אני רוצה לעשות כשאני אהיה גדולה, וכאילו ללמוד מהחיים עצמם, ושלא עכשיו יושיבו אותי מול מחברת ויחליטו בשבילי הכל ויגידו לי מה אני צריכה ומה אני לא צריכה, ואני באמת יכולה להיות פה אני, ואני חושבת שהייתי בן אדם אחר לגמרי אם הייתי בבית ספר אחר, בן אדם שאני לא שלמה איתו. אני לא מקבלת בגלל שלא היה לי את החופש להבין מי אני באמת. סדברי זה מקום אי אפשר להפסיק לגדול בו. זאת אומרת, לא משנה באיזה גיל את, לא משנה באמת, אם את בת 6 ורק מתחילה, או שאת בת 46 ואת באת להיות פה צוות, זה מה שעושים פה. את גדלה ומתפתחת ומגלה עוד דברים על עצמך. אני יכולה להגיד שלמדתי הרבה מהמקום הזה, כי רוב הזמן העברתי בעצמי לבד, ויצא לי ללמוד הרבה בעצמי. אני חושבת שזה חשוב להיות לבד. אני מרגישה בטוחה בסדברי, כי זה מקום שמאפשר לי להכיר את עצמי. מה שמיוחד פה זה שאין תלבושת אחידה. אלא אם כן את משתתפת בהצגה.